שלום לכולם, אנחנו נמצאים עם פרשת אחרי מות. הפרשה שלנו מדברת על העבודה של כהן גדול בבית המקדש, ביום הכיפורים, היום הקדוש בשנה. את הפרשה הזאת גם חלקים ממנה אנחנו קוראים ביום כיפור, בבוקר ובאחרי צהריים. והחלק הראשון של הפרשה מדברת הפרשה על החלק המעניין שהיה בעצם העבודה ביום הכיפורים, שהכהן הגדול היה צריך לקחת שני שעירים ולעשות גורלות, גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל. מה שיוצא לו בידיים, זה אחד, ביד אחת הוא יוצא לו להשם, ביד השנייה יוצא לו לעזאזל, ואת השעיר שהוא יוצא להשם היה עושה את זה כמו קורבן, כמו כל הקורבנות שאנחנו מכירים, והיה השעיר השני לעזאזל, היה צריך לשלוח אותו רחוק לעזאזל. היה כהן שהיה לוקח את השעיר, לוקח אותו כמה קילומטרים, ואז היה משליך אותו על ההר, והוא היה מתגלגל עד שנעשה איברים, ועל ידי זה היה מתכפר החטאים של עם ישראל. והגמרא מספרת לנו שהיה חלק של בד אדום שהיה קשור על הקרניים של השעיר, והחלק השני היה קשור, היה נמצא בבית המקדש, וכשהיה נעשה איברים, החלק הבד שהיה בבית המקדש היה נעשה לבן, וזה היה מוכיח שהקדוש ברוך הוא כיפר על החטאים של עם ישראל, כמו שכתוב בפסוק, אם יהיו חטאיכם כשנים, שנים זה הצבע האדום, כשלג ילבינו, יהיו לבן, וככה מתכפר על החטאים של עם ישראל. באמת ננסה להבין מה הסוד הזה, למה צריך שעיר אחד לשלוח לעזאזל? למה לא מספיק שעיר אחד לעשות אותו כמו קורבן חטאת, כמו שאנחנו מכירים? יש קורבן חטאת, על ידי הקורבן מתכפר לאדם על חטאיו. למה היה חשוב לקחת שעיר ולשלוח אותו קילומטרים? מה העניין בזה של השעיר לעזאזל? אז באמת, ההסבר הפשוט זה שהתשובה של האדם מורכבת משני חלקים, סור מרע ועשה טוב. העניין של שעיר להשם זה שהאדם יעשה טוב, שיתקרב לבורא עולם. זה העניין של השעיר להשם. בשעיר לעזאזל זה לשלוח רחוק את כל החטאים שלו, את כל הדברים, את כל התאוות, כל הדברים הרעים שהוא עושה. זה להרחיק את זה ממנו. זה בפשטות. שהאדם לא יכול לעשות את שני הדברים ביחד. גם לעשות טוב, גם לעשות רע. זה לא שייך. הוא צריך להרחיק את הרע וגם להתקרב לבורא עולם. כדי לסבר את האוזן, מספרים פעם על איזה מלך אחד בפולין, באיזה עיירה בפולין, שבאמת המלך הזה היה אוהב מאוד כל מיני סוגי אוכל, והיה לו מנהג שהוא היה מתארח, היה עושה מסעות, וכל פעם, כל יום מתארח בבית של מישהו אחר, והיה טועם המאכלים. אם הוא היה אוהב את האוכל, אז הוא היה אומר לשף הבכיר שלו, שיקח את המתכון, כדי שהוא גם יוכל להכין לו כל מיני מאכלים שהוא טעם. ופעם אחת הוא הגיע לבית של יהודי, והיהודי הגיש למלך מאכל ידוע שהיו אוכלים שם, זה קישקה. קישקה זה מעיים עם בשר ודברים בפנים. והוא הגיש את זה למלך. והמלך מאוד מאוד אהב. הוא אמר לטבח שלו, הוא אמר לו, תקשיב, תיקח את המתכון, תכין בשבילי, עוד מעט תהיה לי מסיבה גדולה, אני רוצה שתכין בשבילי את הקישקה, כי ממש אהבתי מאוד את הקישקה. הטבח הזה מיד לקח את המתכון מהיהודי, הלך והתארגן כדי לעשות את זה בצורה הכי מושלמת. והנה הגיע יום המסיבה, הטבח הכין את כל הקישקה, היה שמח, הכין מגש גדול כדי להביא למלך, כדי שהמלך יטעם.
וככה הוא מביא לו את המגש עם הקישקה. המלך לוקח חתיכה מהקישקה וטועם, ומתחיל להקיא את כל מה שהוא אוכל, פשוט נגעל מהאוכל שהוא הגיש לו. הטבח ממש נבהל, ממש ביקש על נפשו, בבקשה, המלך אל תכעס עליי, אני אבדוק מה קרה, אני עשיתי הכל לפי המתכון שנתן לי היהודי. ואז באמת הוא הלך ליהודי ושאל אותו מה קרה, למה לך יצא כל כך מוצלח וזה יצא כל כך גרוע. אז עובר איתו היהודי על כל המתכון, מה שמת, מה לא שמת, ובאמת הוא רואה שהוא שם בדיוק את אותו דבר. הוא לא הבין מה קרה. ברגע האחרון היהודי אמר, רגע, שנייה. הלכת, קנית את המעיים מהאטליז, מה עשית עם המעיים? לקחתי את המעיים והתחלתי להכניס את כל התערובת. אמר לו יהודי, שנייה, אבל לא שטפת את המעיים לפני כן. לא שטפתי. אמר, ודאי, אם אתה לא שוטף את המעיים, ודאי שזה יצא גרוע. מזה אנחנו לומדים עד כמה חשיבות של האדם לא רק להתקרב לבורא עולם, גם לסור מרע. יש לנו סור מרע ועשה טוב. השעיר לעזאזל זה הסור מרע, והשעיר להשם זה עשה טוב. זה ההסבר הראשון והפשוט. ההסבר השני, שבאמת העניין הזה של השעיר לעזאזל, זה עניין שהאדם, כשהוא חוטא, לא רק הבעיה היא החטאים שהוא עשה. הבעיה זה הדימוי השלילי העצמי שלו. בזה שהוא אומר לעצמו, אני כבר אדם חוטא, אני כבר כזה, מה אני אעשה? אף פעם אני לא אשתנה. הדימוי העצמי השלילי שלו, לא ייתן לו באמת לחזור בתשובה בלב שלם. כי כל הזמן הוא רואה את עצמו במראה כאדם שלילי. זה מה שיכול להפריע לו לחזור בתשובה. כמו שאנחנו רואים, ידוע הסיפור בגמרא, רבי מאיר היה כל הזמן לומד תורה מאלישע אחר. אלישע שבאמת יצא מהדרך, כל החכמים התרחקו ממנו, רק רבי מאיר היה לומד ממנו תורה. והיה אומר, מאיר רימון מצא, קליפתו זרק ותוכו אכל. רבי מאיר היה לומד תורה מאלישע אחר. וזה היה יום אחד, זה היה יום הכיפורים, שבאמת רבי מאיר היה הולך עם אלישע אחר ושומע ממנו תורה. ואלישע היה רכוב על סוס, ממש מחלל את יום הכיפורים. וככה היו הולכים ומדברים דברי תורה. עד שהגיעו כבר לתחום, כבר כמעט באו לעבור את התחום, בא אלישע אומר רבי מאיר, תקשיב, תלך אחורה. אתה לא יכול להמשיך קדימה, כבר הגיע התחום. רבי מאיר שומע את הדבר הזה, אומר לאלישע, אתה תלך אחורה. אתה תחזור בך, תחזור בתשובה. בא אלישע אומר לרבי מאיר, איך אני אחזור בתשובה? כבר שמעתי מאחורי הפרגוד. כבר שמעתי כבר. שובו בנים שובבים חוץ מאלישע אחר. כולם יכולים לחזור, אבל אלישע לא יכול לחזור. כתוב, שמעתי. אז אני לא יכול לחזור בתשובה, אתה תחזור, אני לא יכול לחזור. שואלים ומפרשים, מה פירוש שובו בנים שובבים חוץ מאחר? הוא לא אמר חוץ מאלישע, כתוב חוץ מאחר, אבל אנחנו מבינים שזה אלישע. נכון. איך שייך דבר כזה? שבאמת אדם לא יכול לעשות תשובה. למה שאדם לא יכול לעשות תשובה? כולם יכולים לעשות תשובה. למה בורא עולם שולח בת קול שאומרת שובו בנים שובבים חוץ מאחר? למה ככה לדחות אותו שלא יעשה תשובה? מסבירים המפרשים דבר מאוד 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 חשוב. שבאמת הבת קול הזאת לא באה כדי לדחות את אלישע. הפוך. הבת קול הזאת באה כדי לעודד את אלישע לעשות תשובה. ואיך היא מעודדת? היא אומרת ככה.
שובו בנים שובבים. אלישע, אתה יכול לראות את עצמך בתור אדם אחר, בתור אדם רשע שאין לו חלק באלוקי ישראל. אתה לגמרי אחר. זה יכול להיות הדימוי העצמי שלך. אבל הדימוי העצמי שלך יכול להיות גם כאל שובב, כאל אדם שעשה דברים לא טובים. אבל כמו בן, כמו בנים שובבים. הבת קול אומרת לאלישע, אתה בן שובב, אתה לא אחר. רק ככה תוכל לעשות תשובה. הכל תלוי בדימוי העצמי שלך. אם אתה רואה את עצמך במראה כאל אדם אחר, אתה לא תצליח לעשות תשובה, חוץ מאחר. אבל אם אתה תראה את עצמך כאל בן שובב, אז אתה תוכל לחזור בתשובה. זה הסוד של הדימוי העצמי של האדם. ולכן היה פה תקווה. היה פה תקווה לאלישע לחזור בתשובה, הוא לא הבין נכון את הבת קול. אבל שנייה רגע, איך הוא יכל להבין? זה הסבר ככה, שוב בנים שובבים, חוץ מאחר. אתה יכול להסביר את זה בצורה פשוטה, שלאחר לא יכל לעשות תשובה. אז יש הסבר ככה יותר עמוק, שאומר רק אם אתה בן שובב אתה יכול לעשות בתשובה, אם אתה מסתכל על עצמך כאחר אתה לא יכול לעשות תשובה, אבל זה הסבר. איך אלישע יכל להבין שזה ההסבר הנכון? שבאמת הבת קול הזאת באה לעודד אותו לעשות תשובה. אולי הבת קול הזאת באה להגיד לו שאין לו סיכוי לעשות תשובה. אלא בסייעתא דשמיא, נוכל לומר, שהאדם כדי להתייאש מעצמו, להתייאש מהתשובה, הוא לא צריך בת קול בשביל זה. השם לא שולח בת קול כדי לייאש בן אדם. בצורה טבעית, אלישע יכל להתייאש ולא לחזור בתשובה, הוא לא צריך בשביל זה בת קול. אם השם שולח בת קול, אם השם שולח מסר לאדם, זה כדי שהוא יתעודד, וכדי שהוא לא יתייאש. שיבין שיש לו עדיין סיכוי, והוא סך הכל בן שובב. ולכן אלישע היה צריך להבין את זה. אפילו שזה הסבר יותר עמוק, אבל אין סיכוי שהבת קול בא להגיד לאדם, בא לייאש אותו. לא צריך את הבת קול כדי לייאש את האדם. הוא יתייאש לבד. הבת קול באה לעודד את האדם. אז לפי זה נוכל להבין שבחלק של התשובה ביום הכיפורים, נכון שהאדם צריך להתוודות ולהתחרט וקבלה לעתיד שהוא לא יעשה את המעשים. אבל יש עוד דבר מאוד מאוד חשוב. הוא צריך להרחיק את הדימוי העצמי השלילי שלו. לקחת את זה, זה השעיר לעזאזל. להרחיק את הדימוי העצמי רחוק כמה שאפשר. כמה שאפשר הוא צריך להרחיק. וזה נכון גם לא רק לאדם עצמו. גם לאדם שיש לו ילד שלכאורה לא הולך בדרך התורה והמצוות. הוא צריך, איך הוא יכול להסתכל על הילד? הכל קשור איך הוא מסתכל עליו. אם הוא מסתכל עליו, כמו שאנחנו רואים בהגדה, אם הוא מסתכל עליו כאל אדם רשע, כאל אדם שהוא רע, שהוא ילד שבאמת הוא לא שייך בכלל להגדה, אז באמת הילד המשיך להיות רע. אבל בעל ההגדה אומר לנו, אחד חכם, אחד רשע. מה זה אחד חכם, אחד רשע? למה על כל אחד כתוב אחד ואחד? שבכל אדם ואדם יש את האחד, יש את בורא העולם שהוא אחד, הוא מיוחד. כל אפילו ילד רשע יש לו את בורא העולם בתוכו. אז מה הוא צריך לעשות? להכות את השיניים. מה זה להכות את השיניים? חס וחלילה לא לפגוע בבן שלו. להכות את השיניים, זה אומר את הדמות הרשע שיש לו שיניים חדות. הילד הזה שהוא מאיים עליך, על הכבוד שלך, על כל החלומות שלך, על המשפחה שלך. הילד הזה שהוא עם השיניים, שהוא לכאורה מאיים עליך, אתה צריך להכות, להוריד, לא לראות אותו בצורה כזאת. לראות אותו בצורה שהוא הבן שלך, שיש לו חלק אלוקה ממעל בתוכו. ועל ידי זה שתראה אותו בצורה כזאת, אתה תוכל לתת לו את הדימוי העצמי החיובי. רק אתה תוכל לעשות את זה. בלי זה יהיה לו דימוי עצמי שלילי, אף פעם הוא לא יוכל לחזור. ואיך עושים כדי לתת דימוי עצמי חיובי? התשובה היא
נוכל ללמוד אותה על ידי סיפור של הרב שטיינמן. היה פעם אחת איזה בחור צעיר, שעם הזמן הוא גדל, לאט לאט עזב את התורה, את המצוות. הוא היה בעצמו, הוא היה גר בבני ברק, והוא עזב תורה ומצוות. ומה הוא עשה? הלך לגור אצל הדוד שלו, שהיה חילוני בתל אביב. הלך לגור אצלו. ולאט לאט התרחק, עד שהוא פגש איזו אישה גויה. והוא רצה להתחתן איתה. אפילו הדוד שלו החילוני ממש היה נגד, התנגד, ניסה לשכנע אותו. ללא הצלחה. אמר לו הדוד החילוני, תקשיב, אתה עושה מה שאתה רוצה, אתה ילד גדול, אתה רוצה להתחתן איתה, תתחתן איתה. אבל אתה מחויב לפחות ללכת להורים שלך, לדבר איתם ולספר להם שאתה מתחתן עם גויה. לפחות זה אתה מחויב. תהיה גבר ותלך אליהם פעם אחת ותספר להם. מתי הוא יוכל ללכת? קבעו איזה שבת אחת שהוא יעשה בבית של ההורים שלו, כמובן עם התנאים שלו, שהוא לא שומר שבת, שהוא יכול לעשן, מאינטרנט בשבת, הכל, רק בגלל התנאים האלה, וכך הוא הלך להורים שלו בשבת. והוא סיפר להם. להורים היה מאוד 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 קשה. וממש היו על סף ייאוש. ואז, לקראת סעודה שלישית, האבא קורא לבחור, אומר לו, תקשיב, תעשה לי טובה. תבוא איתי לשיעור אצל הרב שטיינמן. תבוא איתי, הרב שטיינמן נותן שיעור, תבוא איתי לשיעור. זה מה שאני מבקש ממך. טוב, הילד הסכים, הלכו לשיעור של הרב שטיינמן. אחרי השיעור הרב הביא את הבחור לרב שטיינמן. הרב שטיינמן שומע את כל הסיפור, ולא מנסה לשכנע אותו שום דבר. רק אומר ככה הרב שטיינמן לבחור. אני שואל אותך, אתה בחור, במשך השנים האלה, שהיית רחוק מתורה ומצוות, היה לך לפעמים מחשבות לחזור בתשובה? היה לך זמן שחשבת לחזור בתשובה? אמר לו, כן, אני חושב 4 פעמים חשבתי לחזור בתשובה. אמר לו, והמחשבה הזאת, כמה זמן הייתה לעשות תשובה? כמה זמן היא הייתה? בערך כל פעם 10 דקות. אומר לו הרב שטיינמן, אז 40 דקות היה לך מחשבה לעשות תשובה? לי לא היה את 40 דקות האלה שחשבתי לעשות תשובה. אני ממש מקנא בך. וככה הוא אמר לו, שיהיה לך שבת שלום. ככה הוא אמר לו. הילד יצא מהרב שטיינמן, חזר לבית בתל אביב, וכל הזמן התחיל לחשוב על מה שהרב שטיינמן אמר לו. בסוף הוא עזב את הגויה, חזר לבית שלו, חזר לתורה ומצוות ונהפך להיות אברך. שאלו את הבחור הזה, מה קרה לך? למה בכלל רצית ללכת לרב שטיינמן? אתה בחור שמחלל שבת. אתה בחור שלא אכפת לו מכלום. מה פתאום אתה רוצה ללכת לראות את הרב שטיינמן? מה קרה לך באותה שבת? ואז הוא סיפר להם את הסוד הגדול. אומר להם הבחור, הרב שטיינמן, אני זוכר אותו טוב מאוד, את הרב הזה. כשהייתי ילד קטן בבית ספר, והוא בא לבחון את כל הילדים, הוא שאל אותם את השאלות קלות על הגמרא, וכל אחד ענה לו תשובות. ולכל ילד שענה, תשובה טובה, קיבל סוכריה. אני, כשהגיע התור שלי, הרב שטיינמן שאל אותי שאלה אחת, קלה ממש, לא ידעתי לענות. וממש חשבתי ולא ידעתי ממש לענות. ואז הוא שאל אותי שאלה עוד יותר קלה, ועוד לא ידעתי לענות. חשבתי ולא עניתי. ועוד יותר קלה, ועוד פעם לא עניתי. בהפסקה, הרב שטיינמן ניגש אליי. הוא אומר לי, אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו ביהדות לא נותנים פרסים על תוצאות. אנחנו נותנים פרסים על מאמץ. כל הילדים ענו תשובות, קיבלו כל אחד סוכריה על כל תשובה שהם ענו. אתה ניסית לענות 3 תשובות. אתה עשית את המאמץ, על כן אתה תקבל 3 סוכריות. הוא אומר, הילד הזה, הבחור הזה אומר, אני זכרתי תמיד את הרב הזה. הוא חשב על המאמצים שלי.
הוא יסתכל על זה שאני מתאמץ. הוא לא יסתכל על זה כמה ידעתי, כמה לא ידעתי. זה הנקודה שאנחנו לומדים ממנה. איך אנחנו גורמים לאדם שיהיה לו דימוי עצמי חיובי, לא להסתכל עליו משהו, להסתכל עליו, להעריך כל מאמץ ומאמץ, לנסות לעודד אותו, לעשות אפילו מאמץ הכי קטן שיש. זה יגרום שיהיה לו דימוי עצמי חיובי, ולא להסתכל על הכישרונות שלו ועל היכולות שלו. זה מה שאנחנו לומדים משני השעירים. דבר ראשון, להתרחק כמה שאפשר מהעבירה, להיות רחוק ממנה. זה השעיר לעזאזל. דבר שני, זה השעיר לעזאזל, הדימוי העצמי. הדימוי העצמי החיובי הוא קריטי כדי שהאדם יעשה תשובה. כמה חשוב שהאדם יראה את עצמו בצורה חיובית, לא בצורה שלילית, לזרוק את הדימוי השלילי לעזאזל. ועוד יותר מזה, כמה חשוב שהאדם, גם אם יש לו בן שלא הולך בדרך התורה והמצוות, לגרום לילד הזה, לשבח אותו על כל מאמץ שהוא עושה, לגרום לו שיהיה לו דימוי עצמי חיובי. זה בסוף מה שיחזיר אותו. שבת שלום.